בעזרת השם יתברך, רבותיי תתרגלו בלי נדר, בעזרת השם, השם יעזור. ברוך השם, דבר עברית, תהיה יהודי. ואללה, אני אומר לכם, אני רואה ערבים, אני מתבייש. לא שאני בא לסנגר עליהם. מה חייסמו, אומר ברוך השם, בא תוקח הסכין בגב. מה ברוך השם? לך לעזאזל, ברוך השם. ברוך השם, ברוך השם. יהודי, ברוך השם, אח שלי. תתרגל, מה שלומך? וואללה, ברוך השם, ברוך השם. וואללה, ועזרת השם, עוד יומיים אני אצלך, לא משנה שיגיע עוד שנתיים. PMBD ברשבי, מיני ממין שקר, שקרני. בא לנו ערבי לישיבה. חבל, לא הכנסנו אותו, לא יודע לאן. אני צריך לסגור אותו באיזה חדר, איזה שבועיים, רק לעברר אותו. כלב. בא, היה צריך להרכיב קיור. תראו איזה מנובל, בא עם חבר שלו. מרכיב את הקיור, צריך לקבל 1,000 שקל על כל העבודה, גם לגמור את הקיור, את הסיפון, את הברז, לשים קנטים. הוא בא לבן שלי, לרבי שמואל, אמר, תביא לי את הכסף. אתה לא גמרת את העבודה. וואלה, מה נראה לך שאני לא אבוא? אלו, כבוד הרב, תגיד לו, מה, אני אוכל כסף חרם? הוא לא מרשה. אתם יודעים איך הם יודעים לדבר בחלקלקות? עם מה, חייס, מה? תביא, וואלה, אני בחר פה. רבותיי, הוא נתן לו בסוף 700 שקל מתוך 1,000. עבר מאז 4 חודשים, הוא לא בא. הוא לא אוכל חרם! חרם על הרגע שאתה חי עם החייס, מה? חרם. חרם על האוויר שאתה נושם עם מה שמך חרם. פיהם דיבר שווי מינם ימין שקר. אבל מה אני רוצה לומר לכם? זה מטורף. ברוך השם, הוא יודע להגיד. תלמד ממנו את התור. הוא יודע להגיד ברוך השם. כמה שהוא נבל, אבל הוא אומר ברוך השם. הוא אומר בעזרת השם. מחמור לומדים. תלמד ממנו.